אבל זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שותים יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יואו בנברות. ראית את זה? תראה, יש עמוד. הנה, תראי, תראי, תראי שם. מה זה? אמא, לדור, אמא. אה, יש קבוצה שלמה שם, תראה. יואו. זה לא אמיתי. מה זה? ראית את זה? וואו.